עץ יתד, יבוא מדנמרק. כבול בחומר נגד ריקבון. סך הזה מפזק אותו יותר. את זה נבצע שפירה עם עצם השוק הקדמית. סך המוקח על סבונת ומהירות, יכולת ואמונה. זיגו את העץ. תחמישו. אני 90 קילו. אבל זה לא נקודה. היום שברתי כבר עץ אחד בשביל העיתונות. מי זה עשה? נכון. קמחי. אז הרגל כבר פצועה. ונראה לי מה יקרה מחר. אתם מוכנים? תיקח תמונה, זה הולך מהר. Well,